שלום, ותודה שחזרתם אליי. שיעורים קודמים ראינו איך פותרים בשיטת גאוס מערכות שונות, לפעמים עם פתרון יחיד, לפעמים עם סוף פתרונות. איך נדע כמה פתרונות יש? האם אפשר לדעת את זה מראש? עכשיו נכיר משפט שיקשר לנו את הדברים האלה ביחד. בואו נתחיל. בואו נתחיל עם דוגמה שתראה לנו מה אנחנו יכולים לקבל. הנה מערכת, שלוש משוואות, שלושה נעלמים, שאותה אנחנו רוצים לפתור. אנחנו כבר מכירים את השיטה, שמים במטריצה, מטריצת מקדמים מורחבת, A ו-B, ומדרגים. מבצעים את הפעולות דירוג. עכשיו אני רוצה לאפס את מינוס 5 עם מינוס 5, R3 יקבל R3 פחות R2, ושימו לב מה קיבלתי. וואו, מה זה השורה המוזרה הזו שקיבלנו פה למטה, שורה 3? מה המשמעות של המשוואה הזו? בואו נכתוב את זה כמשוואה ונראה מה קיבלנו. 0x ועוד 0y ועוד 0z שווה, קו ההפרדה פירושו שווה, למינוס 3. רגע, באגף שמאל כתוב 0 ובאגף ימין כתוב מינוס 3. 0 שווה למינוס 3, ברור שלמערכת אין פתרון. קיבלנו פה סתירה. אנחנו רוצים לתאר את הדבר הזה בצורה פורמלית. כלומר, איך נתאר את הסיטואציה שקיבלנו כאן? שמצביעה על זה שלמערכת אין פתרון. אין פתרון פירושו, יש סתירה. אז בואו נסתכל. אני מסתכלת על מטריצת המקדמים המורחבת שדרגנו, וזה נראה ככה. היה לי AB, דירגתי, וזה מה שיצא בסוף. עכשיו, בואו נסתכל על מה דירגנו. אנחנו דירגנו למעשה שתי מטריצות. מצד אחד דירגנו את A, כי אם הייתי רוצה לדרג את A, הייתי צריכה להסתיר את העמודה B, לבצע את הדירוג ולהתעלם ממה שיש בצד של B, בצד ימין, של הקו הפרדה. והמטריצה AB פירושו, שאני צריכה להתעלם מהקו ההפרדה ולהסתכל על זה כמטריצה מסדר 3 על 4. בואו נראה את זה. מה הדרגה של A? אני מעוניינת עכשיו לדעת רק מה הדרגה של A. אין צורך לדרג מחדש. אני כבר דירגתי את A, אני רק צריכה להתעלם ממה שקורה כאן, כי A נמצאת פה, פעולות הדירוג לא משתנות, רק צריך להתעלם מהעמודה B. זהו, מחקתי אותה. עכשיו תגידו לי, מה הדרגה? אני יודעת מה הדרגה 1 ו-2, לכן הדרגה של A יצא 2. עכשיו אני שואלת את עצמי, מהי הדרגה של A, B? 아, את רוצה לדעת מה הדרגה של AB? תדרגי את AB. טוב, אבל כבר דירגתי את AB. כדי לספור את הדרגה, אני צריכה עכשיו להתעלם מקו ההפרדה, כי AB היא מטריצה מסדר 3 על 4. קו ההפרדה הוא קו וירטואלי, שלא קשור למטריצה, זה רק בשביל המערכת משוואות. הפעם כשאני סופרת, יש לי שלושה איברים שונים מ-0. שימו לב, המטריצה מדורגת, 0, 1, שלושה אפסים, דרגה 3. 0, 3. מה קיבלתי כאן? אם אני מסתכלת על זה, כשאני מתעלמת מעמודה B, המטריצה מדורגת. אין אפסים, אפס אחד, שלושה אפסים. אפשר לספור את הדרגה. ויצא שתיים, ופה שלוש. שימו לב, מה קרה? RAB גדול מ-RA. כאן קיבלתי שלוש, כאן קיבלתי שתיים. האם ייתכן ש-RAB יהיה קטן מ-RA? שאלה טובה. בואו נבדוק. אז התשובה תהיה לא. למה לא? שימו לב. בואו נסתכל על המטריצה A-B שכבר דירגנו, ונשאל את עצמנו שוב על הדרגה. הנה המטריצה, ואנחנו רוצים לדעת את הדרגה. מה צריך לעשות? כאמור, להתעלם מקו ההפרדה, ולספור כמה שורות שונות מ-0 יש לנו אחרי הדירוג. אנחנו סופרים קודם כל את מה שיש בצד שמאל של קו ההפרדה, ספרנו שניים. אבל זה r,a. עכשיו אנחנו סופרים גם את האיבר השלישי שמופיע בשורה השלישית, ואז מקבלים את r,a,b. כלומר, תמיד כשנרצה לספור את הדרגה של a,b, קודם נספור מה שיש בצד שמאל של הקו, כלומר נקבל את r,a, ואז נוכל להגיע ל-r,a,b. ב-AB נוספה לי עמודה, לכן יש לי שתי אופציות. או שבעמודה הסוספת תהיה 0, אם היה פה 0, לא הייתי סופרת שום דבר, ואז RAB היה נשאר כמו ש-RA, אותו דבר. אבל אם יהיה לי איבר שונה מ-0, הדרגה תגדל. כי אנחנו נספור עוד איבר אחד. כמה יכולה לגדול הדרגה? שאלה טובה. בגלל שהוספנו רק עמודה אחת, הוספנו מקום רק לאיבר מוביל אחד נוסף. לכן הדרגה יכולה לגדול אך ורק באחד. בואו נסכם. או ש-RAB שווה ל-RA, או ש-RAB גדול מ ra RAB קטן מ-RA, זה לא יקרה, כי תמיד נספור קודם את החצת של A, ואחרי זה נראה מה קרה. בעמודה הביעה הנוספת, או נשאר אותו דבר, או גדל. לקטון? זה לא יכול לקרות. זהו, עכשיו נוכל לנסח את המשפט שמקשר לנו דרגה למספר פתרונות. אז יש לנו AX שווה ל-B מערכת משוואות לינארית, כאשר A מטריצה מסדר M על N, ושימו לב, F הוא שדה אינסופי. אנחנו עומדים להשתמש במילה אינסוף. בשביל yeah. אינסוף אנחנו צריכים שהשדה שלנו יהיה אינסופי. מקרה ראשון, למערכת אין פתרון אם ורק אם RAB גדול מ-RA. כבר ראינו שאם RAB גדל, למערכת אין פתרון. פה אנחנו אומרים קצת יותר, זה משפט אם ורק אם. אין פתרון, מובטח לנו RAB גדול מ-RA. RAB גדול מ-RA, מובטח לנו. שאין פתרון, זה הולך ביחד. בואו נראה את סעיף ב'. סעיף ב' אומר, למערכת יש פתרון יחיד, אם ורק אם, RAB שווה ל-RA שווה ל-N. שימו לב, אנחנו אומרים פה שני דברים, יש פתרון והוא יחיד. מה זה אומר יש פתרון? שהמקרה הראשון לא יתקבל, לא יתקבל המצב של אין פתרון, לכן יש פתרון. RAB גדול מ ra לא מתקיים, לכן מה נדרוש? שהוא יהיה שווה. זה השווה הראשון רק מבטיח שא' לא מתקיים, כלומר מבטיח שיש פתרון. השווה השני מבטיח שהוא יהיה יחיד. יש פתרון, יחיד. שתי דרישות, שני שוויונות. יש פתרון, יחיד. מה יגיד לנו סעיף ג'? סעיף ג' יש, אומר שיש אינסוף פתרונות. אם ורק אם RAB שווה ל-r,a יש פתרון. קטן מ-n, אינסוף פתרונות. גם פה שתי דרישות. יש פתרון? כמה? אינסוף. יש פתרון? כמה? אינסוף. האינסוף הזה נתקבל כאשר r,a קטן ממש מ-n. זוכרים מזה n? מספר הנעלמים. מספר העמודות זה מספר הנעלמים במערכת. בואו נוכיח את המשפט. סעיף ראשון, ושימו לב שהכל אם ורק אם. סעיף ראשון, כיוון ראשון. נתון שלמערכת אין פתרון. אנחנו רוצים להוכיח ש-RAB גדול ממש מ-RA. נניח בשלילה שזה לא מתקיים. אם RAB לא גדול מ-RA, מה כן קורה? RAB קטן או שווה מ-RA. רגע, אבל כבר אמרנו ש-RAB קטן מ-RA לא יכול לקרות, אז מה נשאר לנו? ש-RAB שווה ל-RA. זאת אומרת, אם הדבר הזה לא היה נכון, שאין פתרון ו-RAB לא גדל, זה אומר ש-RAB נשאר אותו דבר. אבל רגע, אם הרי בי נשאר אותו דבר, לפי שיטת החילוץ של גאוס, אני יכולה לפתור מלמטה למעלה וסגרתי עניין. אפשר לפתור את המערכת. נדרג ונחלץ מלמטה למעלה. שום שורת סתירה לא תופיע שתמנע ממני לעשות את זה. אז אני אוכל פשוט לפתור. אבל אז, סתרתי את העובדה שלמערכת אין פתרון. לכן לא יכול להיות מקרה של שוויון. משהו צריך למנוע מבעדי לפתור את המערכת. וזה יקרה רק כאשר הדרגה באמת תגדל. הנה הכיוון השני, אותו כבר ראינו בדוגמה. נתון ש-RAB גדול מ-RA. אנחנו רוצים להוכיח שלמערכת אין פתרון. RAB גדול מ-RA פירושו שחייבת להתקבל שורה מהצורה הבאה. אפסים בחלק של A שלא סופרים, מספר שונה מ-0 כשהוספנו את העמודה B שכן סופרים. לא סופרים? כן סופרים. לכן הדרגה מ-A ל-AB גדלה. מה המשמעות של הדבר הזה, של השורה הזו שהתקבלה? 0x1 ועוד ועוד 0xn שווה ל-A שהוא שונה מ-0. 0 שווה לא 0. זה בדיוק אומר שלמערכת אין פתרון כי קיבלנו סתירה. בואו נמשיך להוכיח את סעיף ב'. לפי סעיף א', למערכת יש פתרון אם ורק אם RAB שווה ל-RA. למה? זוכרים? סעיף א' אמר אין פתרון אם ורק אם RAB גדול מ-RA. אז אם זה לא גדול, האפשרות היחידה שנשארה לנו זה שווה. לכן למערכת יש פתרון, אם ורק אם RAB שווה ל-RA. עכשיו בסעיף ב' וג' רק צריך להבחין בין פתרון יחיד סוף פתרונות. מה זה אומר שיש פתרון יחיד? פתרון יחיד יהיה אם ורק אם אין דרגות חופש, אין לי אפשרות לבחור באופן חופשי את הנעלמים שלי. כלומר, מספר דרגות החופש שזה N פחות RA שווה ל-0. או במילים אחרות, r,a שווה ל-n. אז מה קיבלתי פה? מצד אחד, מקבלים. יש פתרון אם ורק אם RAB שווה r,a שווה ל-r,a. מצד שני, אם רוצים שיהיה רק אחד כזה, r,a אמור להיות שווה ל-n. לכן RAB שווה ל r,a שווה ל-r,a שווה ל-n. מה קורה בסעיף ג'? יהיה פתרון אם RAB שווה r,a שווה ל-r,a, אבל אני רוצה אינסוף פתרונות. אינסוף פתרונות פירושו. זה יקרה אם ורק אם יש דרגת חופש, אני יכולה לבחור באופן חופשי נעלם. לפחות אחד. כלומר, n מינוס A חייב להיות גדול מ-0. תעבירו אגפים ומה תקבלו? שה A קטן מ-N. זאת אומרת, שברגע שיש לי לפחות נעלם אחד חופשי, יהיה לי אינסוף פתרונות. R -A B שווה ל A אומר, יש פתרון. קטן מ-n זה אומר, יש לי לפחות דרגת חופש אחת, ולכן יהיה לי אינסוף פתרונות. למה אינסוף פתרונות? כי השדה הוא אינסופי, זוכרים? אז יש לי אינסוף אופציות לבחור את הנעלם החופשי כרצוני. זהו, זה יסיים לנו את ההוכחה. אז תודה רבה, ובשיעור הבא, לטובת אלה שלומדים שדה סופי, נראה איך יראה המשפט הזה, כשאין לנו את הביטוי אינסוף. תודה רבה.